שאנחנו מגיעים לא לאזור הזה, אלא לכל אזור בארץ, וזה קשור מאוד למה שמשה דיבר קודם, לעצור ולהגיד שבמקום הזה היו אנשים שנפלו כדי שאנחנו נוכל לטייל כאן. לכן בכל אתר, ולצערי זה כל האתרים בארץ, יש להזכיר את מורשת קרב. הדבר הבולט ביותר זה הרגמה. אריה, גד, רגב וגד מנילה. הם נהרגו באחד המרדפים, ובעקבות המרדף הזה התפתח ויכוח גדול בצה"ל, האם ראוי, נכון, מוצדק, שמפקדים ברמה של אריק רגב, שהיה מח"ט, מקביל מח"ט, יובילו מרדפים. גד היה קצין האגם ורגב היה המח"ט. של הביקה. גד מנילה. כל התקופה הזו, זו תקופת מרדפים. איך אמר עכשיו חזי? לא יהיה זמן למטה, אבל אנחנו מגיעים לפתחת מחרות חזי. כן? אז תשתדלו, תעזבו את הכביש, תראו שני גושי סלעים, שם עבר הכביש. זו הייתה תקופה שיום יום היו חודרים כאן כוחות, יחידות קטנות של פתח, מנסות לעבור ולהגיע לשכם ולהקים שם את באי החבלה. לאורך כל המקומות האלה נערכו מרדפים, שחלקם התפרסמו יותר בגלל הנופלים, עוד מקום שהתפרסם היה מרדף השובש, בגלל שנהרג שם סטמפלה שהיה הסגן של מוטה בתקופת כיבוש ירושלים בששת הימים. שחרור ירושלים. אין? אז אגב נעשה דיון בנושא. עכשיו, מה שחשוב לי בנושא זה כן לקחת, אני מניח שזה מופיע באינטרנט, בר לב, שהיה באותם ימים הרמטכ"ל יצא עם איזה מאמר ארוך מאוד שמסביר את כל הגישה הזו. זו הייתה תקופה קשה שלמעשה הגיעה לסיומה, אם אפשר לקרוא לזה, בספטמבר, שאנחנו קוראים לו הלבן, לא אוהבים את השם, הם קוראים לו השחור, שחוסי עשה את העבודה שצהל לא עשה. דאג לחסל את המחבלים בירדן. אבל עד אותה תקופה היינו הולכים כאן, הייתי בתקופה ארוכה של כמה חודשים של מרדפים שנעשו לאורך הציר הזה. בתור אסם או אסמת למניעת הארץ? לא, בתור, איך הוא, מערבים ששוכבים כאן באותם ימים שהיינו שוכבים, אז הקימו את הרגמה, וזה היה ממש חוויה. אנחנו ישבנו במערב למעלה והם שרו להם שם כאילו אין שום דבר. הסתכלו עליך ולמעלה חשבו סירה כל פנים. בדיוק, מה חשוב, העיקר מה שחשוב. את המרדף שלהם אני כבר לא זוכר. אנחנו שכחנו אותה. כל מלחמת ההתשה. צהל רק לפני כמה שנים נתן עוד למשתתפי מלחמת ההתשה. זו הייתה מלחמה שאנחנו לא הורגלנו אליה, מלחמה סטטית, וכל הדברים האלה הפכו להיות לימים חלק מהדברים הללו. אז זה בקיצור, אז כל פעם שאנחנו מגיעים למקומות האלה, בבקשה, לעצור רגע, לתת את הכבוד. אתם יכולים מדי פעם לעבור לאורך הביקה, ומדי פעם יש שלטים שמורים על המרדפים האלה. תודה רבה.